שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי, והיום אני עושה לכם עיצוב מאוד מאוד קליל וקיצי. לא צריך כלים מיוחדים וגם לא צריך לקים מיוחדים, זה הלקים הכי פשוטים שאפשר למצוא בסופר פארם. והיום בחרתי ללכת על בעצם לקים מהקולקציה הפסטלית החדשה של ג'ייד שסקרתי לכם ממש לא מזמן בערוץ, ואני לוקחת פשוט את המברשת של הלק ומציירת פין פס לאורך הציפורן. זה אמור לדמות מין צורה כזאת של ענן, אז לקחתי את הצבע הראשון ועשיתי פס יחסית ארוך. אחר כך עם הצבע השני אני עושה פס שצמוד לפס הראשון אבל הוא יהיה קצת יותר קצר, ואחר כך עם הצבע השלישי אני עושה שוב פס והוא יהיה הכי קצר מכולם, ומתקבלת מין צורה כזאת של ענן. ואני חוזרת עם הלקים לשכבה שנייה כדי לקבל אטימות, ואחר כך כדי לסגור את העיצוב הזה אני פשוט לוקחת את שלושת הלקים האלה ומורחת אותם על שאר האצבעות. בעצם עשיתי שתי אצבעות של עננים ושלוש אצבעות, כל אחת עם צבע אחר, אחת בוורוד, אחת בכחול ואחת בצהוב. אני חוזרת כמובן לשכבה שנייה כדי שתהיה לי אטימות גם של הלוק הזה באצבעות האחרות, ולסיום אני רק צריכה למרוח טופ קוט מעל הכל. הלק הצהוב, בגלל שאני מורחת אותו על הזרת אז הספיקו לו רק שתי שכבות, אבל כשאני מורחת אותו על אצבע אחרת בדרך כלל הוא צריך שלוש, הוא לא מספיק אטום. פשוט בגלל שהזרת היא אצבע קטנה אז הפעם כן הצלחתי בשתי שכבות. על היד השנייה שלי עשיתי את אותו עיצוב, אבל שיניתי את הסדר גם של האצבעות איפה ששמתי את העננים, וגם בתוך הענן עצמו שיניתי את הסדר של הצבעים כדי שיהיה יותר מעניין ודינמי כזה. וזאת התוצאה הסופית שהתקבלה, מאוד מאוד פשוט, בלי כלים מיוחדים. אפשר כמובן לשדרג את זה עם מברשות ועם נצנצים וכל מיני דברים, אבל זאת באמת הצורה הכי פשוטה ויפה וכלילה שמצאתי לעשות את העיצוב הקיצי הזה. מקווה שנהנתן ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!